אני רוצה לשתף אתכם בסיפור אישי שלי, מה שלא כולם יודעים, אני חושבת שאפילו אף אחד לא יודע. במקרה נתקלתי בדורית דורון, שזה הזוי כי החיבור הזה נהיה כל כך טבעי, גם בגלל שהחומרים הם באמת מאוד מאוד טובים, מאוד פעילים. עכשיו אני אספר לכם סיפור אישי שלי. גיל 16 קיבלתי פסוריאזיס. וואלה, כן, אני קיבלתי פסוריאזיס. מסתבר שקיבלתי פסוריאזיס טיפתי. כן, יש כזה דבר, פסוריאזיס טיפתי. קיבלתי אותו כמו טיפות על הרגליים, וכמו טיפות כאלה, כמו נקודות על הגוף. הייתי ילדה בת 16, לא ידענו מה לעשות. אמא שלי שלחה אותי לים המלח. לכי תשתספי. הלכתי, נצליתי כמו כולם. עבר שנים אחרי, אפילו המון שנים, קיבלתי התקפה נוספת, והפעם ההתקפה הייתה מאוד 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 חמורה. אני מאמינה שהסיפור שלי שאני מספרת כרגע הוא סיפור שיש לאלפי אנשים, ואם לא למאות אנשים, וכל הגוף שלי התמלא בפסוריאזיס. אני זוכרת אפילו שאחותי עמדה להתחתן וקניתי סמלה, ולא יכולתי ללבוש אותה. הלכתי לנטורופט, וניקיתי את הגוף בטיפול נטורופטי, אבל אז הכרתי את דורית דורון. לדורית דורון יש קרם מדהים, קרם להקלה בסימפטום של פסוריאזיס, להקלה על הפסוריאזיס. תשמעו, זה לא מעביר פסוריאזיס, בטח ובטח שלא פסוריאזיס שמגיע במרפקים ולא בפסוריאזיס קשה, אבל באנשים שיש להם פה פצע, שם פצע, היום תודה לאל, אני במצב שיוצא לי פעם בפצע, יש לי את הקרם הזה של דורית דורון, אני פשוט שמה אותו על הפצע ויש לי הקלה מדהימה. היום אני נמצאת ברגרסיה, ברוך השם, תודה לאל, אבל לעולם אין חוסן. בשביל זה יש לנו את דורית דורון. אני אשתף אתכן עכשיו בקרם של הפסוריאזיס, זה הקרם. הוא מקל מאוד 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 לאלה שסובלים, זה בהחלט עוזר, בהחלט מקל, עליי בכל אופן. זה הקרם לפסוריאזיס. וואו.